אוקיי, אז כמה דברים לכפות הרגליים. זה יכול להיות מצוין לדורבן, זה יכול להיות מצוין לדלקת ברצועה פלנטרית. אם זה דורבן, אפשר גם לחמם את האזור, מאחר וזה דלקת בגדול. אז אפשר לנסות לחמם את האזור, אפשר עם כרית חימום, עם מים חמים, אפשר לאסות את האזור, לא בהכרח בנקודה עצמה, אבל מסביב. אפשר קצת עם כדור קוצים, ככה על כף הרגל, זה מצוין. התרגילים כמובן זה לא יום כן, יום לא, יום למה לא. זאת אומרת, לעשות כמובן כמה ימים ברצף. ולנסות, זה עוזר. אני שמה את המצלמה על הרצפה, שיהיה אפשר לראות. אפשר את התרגיל הבא לעשות כמובן בישיבה או בלהחזיק. אנחנו מתחילים בעקב אצבעות. עקב אצבעות 10 פעמים כל אחד, ועיגול שלם. כמובן גם 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ולכיוון השני. גם 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, יפה. רגל שנייה כמובן אותו דבר, אז עקב אצבעות, גם 10. עכשיו אנחנו כבר ב7, 6, 5, 4, 3, 2 וכמובן עיגול שלם. אמרנו 10 לכל כיוון, 4, 3, 2 לכיוון השני, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, יפה מאוד. אני עושה הפרדה מלאה בין האצבעות לשאר כף הרגל. אז אני עולה על האצבעות ומרימה רק את האצבעות. אני אעשה את זה בזווית שיהיה אפשר לראות. אז אני עולה על האצבעות ורק את האצבעות. על האצבעות ורק את האצבעות. כמובן זה גם 10. אנחנו כבר ב6, 5, 4, 3, 2, והאחרונה. יפה מאוד. אני רגע מצמידה את זה יותר לקיר. אנחנו עושים איזושהי מתיחה לכף הרגל. אז אנחנו מצמידים את הרגל, אני מקווה שאתם רואים, שאפשר לראות את הזווית, לקיר, ונשענים קדימה. זה עושה מתיחה מאוד טובה, מאחורה ובכף רגל עצמה. זה מתיחה ממש ממש טובה. להישאר, לנסות את 30 שניות, כמה שאפשר, בסדר? כמובן גם ברגל השנייה. זה באמת, המתיחה ממש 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 עוזרת. זה מותח את הכף רגל מצוין. כמה שאפשר להישען ולבוא קדימה עם שאר הגוף. טוב, אני מקווה שזה קצת יעזור. כמובן להתמיד, לנסות לפחות את השבוע 10 ימים ברצף, ושיהיה בהצלחה.